כמו הנאצי, זה בדם שלי. אני בן אדם חרא. אבי, נדב, סולן, בולדוג. שמעת פאבל. דם שלך לא נשפך לשווא. והנה, בוא, שב. תת ניצב אילו, זיכרונו לברכה, נרצח, ומישהו צריך להחליף אותו. ואני החלטתי שזה תהיה אתה. מזל טוב. אל תדאג, תהיה מסיבה עם כל הפיקוד וכל החבר'ה. לחיים. תקשיב לי טוב, אתה לא נח, ואתה לא ישן עד שאתה לא מביא לי את הראש של הרוצח של לוז, הבנת? בטח, עוד שבוע הראש של הרוצח כאן אצלך ושלך. תראה איזה חרוץ, תסתכל על תיק חקירה. לירות בשוטר בגב. זה לא מה שהרג אותו. מה זאת אומרת? זה מה שאמרו מה שהרג אותו זה שמישהו דרך לו על הראש ושבר לו את המפרקת. אחרי הירי עוד הוא היה חי. מה אתה אומר? בגלל זה הוצאתי את החקירה מצח"ם, הם סתם מבזבזים זמן. תסתכל על הדוח נתיחה. מי שירה בו היה נמוך, הוא ירה בו מלמטה. אבל זה לא מה שהרג אותו. מה שהרג אותו זה שמישהו דרך לו על הפרצוף עם הגפיים. יש לנו את הטביעות רגל, אתה רואה? יש פה שבר ליד הסימן. תמצא את המגפיים, תמצא את הרוצח. עשו לי. אוהב אותך בן אדם. אוהב אותך. נדב. אוהב אותך בן אדם. אוהב אותך. תמשיך ללכת, נאצי. מה הקטע עם הנעליים עכשיו? למה כולנו ביחד? זה הכל שטויות.
רוצים שנהיה ביחד באותו חדר, נתחיל לריב ונחשוף משהו. זה טריק כזה. הכל לטובתנו. שבשקט ונקשיב מה כל החרות האלה פולטים פה. למה הנאצי מסתכל ככה על נדב? כי הוא שונא אותו. לא שהוא שונא אותו, נדב דקר אותו בבטן. לפי מה ששמעתי, המעיים שלו בכזה מצב שאפילו חסה בא לו כבד. אבל למה הוא מסתכל עליו ככה? איך? כאילו, מה הוא אוהב בו, אני יודע. נראה לך שהוא מספר אחד עכשיו? נדב הוא הראש פה עכשיו בעצם? יגאל, אני סיפרתי לך מה זה הקעקוע הזה? זה התפריט של ג'פניקה, לא? זה שמות של אנשים שבקרוב מאוד הצטרפו לאח שלי פאבל. לאחי ולישו. חלק גדול מהשמות האלה נמצאים פה בחדר. וואלה. לימד אותי את זה בן אדם שיושב פה על הספסל. הוא אמר לי שאלוהים עושה את הצדק ואנחנו את הפסק דין. ניקולה, לא לימדתי אותך שקעקועים זה השחתה של הגוף. זה פסול בתורה. וואלה, ומה אומרים ביהדות על ניאוף ברוך? על אחד שלוקח את האישה של החבר שלו ומזיין אותה. זה חטא גדול מאוד, יגאל. יש פה מישהו שיושב פה על הספסל שעשה את זה, שלקח את החברה של החבר הכי טוב שלו וזיין אותה, ועוד הכניס אותו לכלא. מה העונש על דבר כזה? סקילה של האישה. והגבר? הגבר צריך לצום ביום כיפור. גבר אף פעם לא אשם. אישה פותחת את הרגליים והגבר נכנס פנימה, זה טבע האדם. נאצי, לא פינקת את אשתך יותר מדי, מה אתה רוצה? אז היא התקדמה, מה קרה? פרוקי, אני לא זוכר שצחקת שתפסת את אשתך מזדיינת עם הקבלן ההוא. אחרי שבועיים מצאו את הגופה שלו באיזה יציקת בטון באחד הבניינים שלו. אנחנו במשטרה, מה קרה לך? תגיד, השתגעת? הייתי, מה? לקחת את אושרית. תחזיר את הבת שלי, הנאצי, תחזיר... יוסי, אתה יכול להתקשר אלינו למספר החם לתמיכה נפשית. כוכבית 4455, לך תזדיין, יא מניאק. מה, לא נחמד לך שנהיה משפחה? חוץ מזה אני חושב שאנחנו פה משפחה יותר ממה שכולם יודעים. יגאל, עד כמה שאני זוכר, אין לך משפחה. אמא שלך מתה. בולדוג, משפחה אפשר למצוא בכל גיל. לא ככה, נדב. אולי תסתמו כבר. הם מקשיבים לנו, הם מסתכלים עלינו. אתם מביישים את המעמד שלנו. כולם שותקים עכשיו. זרק את אבי לבית משוגעים, נהיה ראש המשפחה בן סונה. וינר, אני חושב שאיבדת את זה. באיזו אובססיה מטורפת על איזה בן אדם שאני לא מבין. כלום נדב וזה כלום. זה הכל בראש שלך. שלום לכל החרות. משעמם לכם, אה? כל החרות מתבקשים להרים רגל ימין. שימו על הנייר. תודה רבה לכם. עכשיו, אם אתם רוצים לראות אחד בשני, אתם מוזמנים, אבל מחוץ לתחנת המשטרה ובלי שאף אחד ייפגע, משטרת ישראל תשמח לחקור את המוות של כל אחד ואחד מכם. שיהיה לכם יום רע. מה קורה, פרוקי? דבר אליי, תרים לי טלפון. תשכח מזה, חתיכת מזדיין. אתה, אחיך וישו, המתרומם. אגב, זה שם בכתובת של צלף. לרנב שיתאים לך. בגדל, די. מה אתה אומר? זה סוס, אה? אני לא קובע כלום, אתה יודע. הסוסים הגדולים ביותר משתלקים לפני קו הסיום במרוץ. נפוליאון היה גמד. זה הבטחה, פרחו קשוח, הוא אכזר. המחסל של סיירת דובדבן. קיבל איתור על אומץ לב בעופרת יצוקה. עכשיו עצרו אותו כי הוא איים על גובים בחברת החשמל עם עוד ברזל. רצו לנתק להם את הזרם.
שחררו אותו רק בגלל ההיסטוריה הצבאית שלו. אולי השופט צודק. אולי הוא בסך הכל ילד טוב שהסתבך. לא נראה לי. יש לי הרגשה שהוא סכיזואיד. למה אתה אומר את זה? יודע, בבית משפט לא היה שם אף אחד. אין לו חברים. בדקתי את זה, גם אין לו חברה. גם לא הייתה לו. בפייסבוק יש לו תמונות רק עם חיות. הוא מנותק רגשית זה. וולדוק סיפר לי באמת על השטות הזאת שלך לעבוד רק עם פסיכופתים. סכיזואיד. אתה לא פסיכופת. סכיזואיד זה מישהו שאין לו הבנה ברגשות. פסיכופת זה מישהו שיכול לפעול נגדנו. תמרן את כל העולם לטובתו. כמו הנאצי. כן, כמו הנאצי. ניר הוא, אחרי שאנחנו נקנה את הנאמנות שלו, הוא יעבוד רק בשבילנו. מה אתה רוצה שהוא יעבוד אצל מישהו אחר? שהוא יהיה הצלף של הנאצי? תגיד. צלף? לא אמרת לי שהוא צלף. צלף זה הבן אדם הכי טוב. אין לו עכבות. הוא מסתכל על האנשים שהוא מוריד מקרוב, ועדיין לוחץ על ההדק. איך הגעת אליו? יש לי איזה חבר, עובד סוציאלי, שלמד איתי. אמר לי שהמשפחה הזאת מחפשת תרומות. אני יודע, משך אותי הסיפור הזה. איך אתה מדבר? איפה נדב שהיה קשה לו עם אלימות ועם רצח? אתה לוקח מישהו שהוא אזרח, שעובד בזבל מתוך בחירה ואתה רוצה להפוך אותו לרוצח? אתה מטיף לי מוסר, תגיד? אתה? אתה הפכת מאות אנשים לפושעים. אני תמיד עבדתי רק עם אנשים שבאו אליי. שידעתי שבכל מקרה הם יהיו בביוב. אז עדיף שאני אשלוט בהם ואני אלמד אותם טוב ורע. לא תכננתי שתתנהג ככה. ככה זה, אתה יודע, ברוך, אתה מגדל את הילדים שלך, יש לך תקוות. בסוף יוצא מהם משהו אחר. חכה רגע. חצי שעה אתה יושב שם ומסתכל עליי. אתה גם בבית משפט. עכשיו אתה תמסור לחבר'ה ששלחו אותך שעזבו את אבא שלי בשקט. למה הוא נכה בכיסא גלגלים ואין לו כרגע את הכסף לשלם להם. ואני אחזיר הכל. שיתנו לי זמן. איך? בסחיבה של מה? של ברזלים? כמה משלמים כל שעה? זה לא עניין שלך. תעוף מהחיים שלי, אתה שומע? היי. אתה גיבור ישראל, אתה יודע את זה? אתה גיבור. אתה היית צריך לקבל איתור ולא תביעה. ואני מעריץ אותך. תוריד את המות ברזל. אני שלחתי את העורך דין שיטפל בך. ואני אעזור לך. אני מבטיח. אני נדב פלד, נדב אסורי. אני אעזור לך, אתה שומע? אם אני אראה אותך עוד פעם אחת ליד הבית שלי, אני ארצח אותך. הלך טוב, מה? בייחוד ברגע שהוא כמעט דפק לך לום בראש. הוא בטוח סכיזואיד, בטוח. הם לא מגיבים לא למחמאות ולא לביקורת. הוא תקוע בתוך העולם הפנימי שלו. הוא לא יודע לפרש רגשות. לוקח זמן להגיע אליהם, אבל אחרי שאתה מצליח, זה לתמיד ברוך. נדב, עזוב את הילד הזה. אנחנו לא צריכים לקחת צלפים של 101 ולהפוך אותם לרוצחים. דובדבן. לא 101. זה... דובדבן זה... גבאי, פסיכיאטר ראשי. כן. אתה וינר. בטלפון נשמעת יותר מבוגר. בושת. מה אני יכול לעזור? אני פה בביקור לא רשמי. יש לכם פציינט שמעניין אותנו. אני לא יכול למסור מידע על מטופלים שלי בלי צו של בית משפט. אני לא באתי לבקש ממך מידע, אני באתי לתת לך מידע. אבי אתחול אסולין. מעצר ראשון בגיל 12. ככה נראה הזקן שהוא טיפל בו יחד עם החברים שלו. זה מהרצח באילת, רצח בחדרה. החיסול של הילד של שימי אנג'ל. החיסול של דני אמזלג.
וככה נראית הגופה של משה ג'יפה, לא נגענו. עזוב, אני מבין. אבא שלי נרצח כשהייתי ילד. כשניסו לשדוד את המכולת שלו בשביל 1,000 שקל פדיון יומי. וואלה. כן, תראה, אנחנו מנסים לטפל באבי ולפתור את כל הבעיות שלו. בלי להיכנס להבחנות פסיכיאטריות, הבן אדם פסיכופת ושום דבר לא יפתור את הבעיות שלו. אני מבקש ממך דבר אחד, פשוט להשאיר אותו כאן. אבל זה לא באמת אפשרי. ברור שכן. עד שאני לא גומר לטפל במשפחה שלו ולסוגר לו את העסק שם בחוץ, אתה תשנה לו את המינון של הכדורים ככה שהוא פשוט יישן. עכשיו, בזמן שאתה מדבר איתו, אתה תקליט לי את השיחות. אולי אני אוציא מזה משהו שאפשר להשתמש בו. זה לא קביל בבית משפט, יש חיסיון. אני לא אשתמש בזה בבית משפט. אני אשתמש בזה בדרך הרבה יותר פשוטה וטובה. אתה לא באמת מתכוון. תראה, אני פסיכיאטר ראשי. יש לי מחויבות לשבועת היפוקרטס. אל תזיין לי את השכל. אני עשיתי שיעורי בית לפני שבאתי לפה, ואני יודע שאבא שלך חי ובריא ולא מת ולא בטיח. אני גם יודע שעבדת בארצות הברית וברחת לארץ אחרי ששכבת עם מטופלת שלך ודפקת למכות שאימה להתלונן עליך. אני גם יודע שכשעבדת בגאה אתה הרבצת למישהו כאלה מכות שעד היום הוא מאושפז בלי יכולת לדבר. שום דבר לא הוכח כמובן. שום דבר. עד עכשיו. ואני מבין אותך. כי אני בדיוק כמוך. אתה לא נותן לחוקים להפריע לך בדרך להצלחה. אני מעריך את זה. בשביל זה באתי לדבר איתך, כמו גבר אל גבר. למדינה יש בעיה. למדינה. לא לך ולא לי, למדינה. אנחנו במלחמה. ואני צריך שאתה תעשה צעד קטן במלחמה הזאת, ולא תשחרר מפה את אבי אסולין, עד שאני לא מחסל לו את העסק. כך, תשאיר אצלך את התמונות האלה. אולי זה יגרום לך לחשוב נכון. זה גם מדליק אותך קצת, לא? הז'אנר. אתה גם אוהב את הסגנון הזה קצת, לא? תחשוב. נראה טוב, נשמה. באמת, חבל על הזמן. אני לא אומר לך את זה סתם, כי כולם פה על כדורים ושמנות כמו איזה עדר היפופוטמי בארוחת בוקר של נשיונל ג'אוגרפיק. לא לוקחת את הכדורים, אז את נשארת רזה כמוני. יאללה, נטלי, תגידי איזה מילה בעברית, נו? יאללה, חלאס, כולם יודעים שאת יודעת עברית ושאת לא באמת צרפתייה. תגידי איזה מילה בעברית, נעשה פריצת דרך בטיפול, נגמור עם זה. קשקושתי? ותגידי משהו, אני יודע, תגידי שאת מתה עליי. תגידי שאת מתה עליי ושאת חרמנית עליי אש. שאת רוצה שהיום בערב אני ואת לא ניקח את הכדורים שלנו וניפגש בחדר של הטיפולים לערב של גבינות מסאז'ים ויין. לא תגידי משהו, מה זה משנה מה תגידי? רק תגידי. אבי, תיזהר, הם באו אליך. אבי, תיזהר. לירון! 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 מה קרה, אבי? זה וינר. זה היה וינר, זה השוטר הזה, זה המפעיל של קוקי. זה הרווח הכי גדול שלי, מה הוא עושה פה? אבי, אתה מדמיין. אני לא מדמיין ולא כלום, הוא הרגע יצא מגרבה, אני אומר לך. קוקי שלחה אותו. אבי, זאת הזיה שלך. אתה זוכר מה דיברנו? המוח שלך עושה לך טריקים שקשורים לפחדים ולחוסר איזון של סרטונים. הכל בסדר? יש בעיות? הכל בסדר. נכון, אבי? כן, אני צודקת, זה הזיה. יופי, אבי. אתה מתקדם בדרך להבריא. אתה צריך לנצל את הזמן שאתה כאן מנותק מהעולם השלילי שלך בשביל לעשות שינוי אמיתי. זה שאתה מתעניין בנטלי, זה מראה לי שבבסיס יש בך טוב. מה הוא אמר לך? מה הוא אמר לך, יא בן זונה? מה, אתה מכרת אותי לווינר? אתה לא מתבייש? אתה אמור להיות הרופא שלי, יא מניאק. אתה אמור להיות הרופא שלי! יא בן זונה, יא מניאק! מכרת אותי לווינר, אתה לא מתבייש? אתה יד, יא בן זונה! מכרת אותי לווינר? לא, מה קורה?
גבר. אהלן. אוהב אותך בן אדם. אוהב אותך. יש מצב שהם הרגישו? איך הרגישו, תגיד לי מה? אני שחקן אופי, וואלה, אני כנראה הולך ללמוד משחק. תבוא ברגוע, אני אשכנע אותו, אל תדאג. יגאל. ברוכים הבאים. נו, מה? מה? ביקשתם פגישה דחופה, לא? באתם. מה איתך, ניקולה? איפה אח שלך? שכחתי, קברו אותו. יגאל, אח שלי אולי מת, אבל אני חי. ומעכשיו אני לא מקבל לא הוראות ממך ולא ממך. מהיום אני קובע. די. יגאל, תקשיב לי, ניקולה. לפעמים יש לו הצעות טובות. נראה לי אתה עובד אצל הבורר, לא? פרוקי. הוא יסדר לך את רחובות. נדב הקוקסינל עכשיו מנהל את כל העניינים. אני לא עובד איתו. דווקא שמעתי שהוא גבר. מול הפנים שלי, עורך דין ואופה הוציאו עליו חוזה. תחנן על הברכיים שיוותרו לו. אני עם אנשים שאין להם כבוד לעצמם. אני לא עובד. טוב, אני הבאתי קצת וודקה. משהו איכותי. אז מה פרוקי, אתה תעבוד עם רוסי? אני לא רוסי, אני אוקראיני. זה משהו אחר לגמרי. מה משהו אחר? גם אתה עוד פעם, מה ההבדל? זה תרבות אחרת, זה שפה אחרת. הרוסים כבשו אותנו. מה, מלחמת חצי האי קרים? 1919, מלחמת העולם הראשונה. אז הייתה עוד מלחמה והתקוממנו נגדה, ואז הם כבשו אותנו שוב. מלחמת העולם הראשונה, השנייה, חצי האי קרים, מה קרה לכם? מה, זה ערוץ ההיסטוריה? אתה משחק שחמט טוב, אתה רוסי. עכשיו רוסיה, לך תעשה קפה. מה זה קפה? די, מה קרה לך, יגאל? ניקולה, תרגיע, די. מה זה לך תעשה קפה? צודק. מה זה קפה? איך אומרים השמאלנים? שלום עושים עם אויבים, מלחמה עושים עם העם. אני מציע פשרה. בגלל שיגאל הנאצי נמצא פה, אני מציע שהוא יפקד עלינו. מה פשרה בזה? אני לא רוצה לפקד על אף אחד מכם. אני אין לי שום מלחמה עם הבורר. בעיקרון אפשר להגיד לכם את זה בטלפון, אבל מהכבוד אני אומר לכם את זה בפנים. מה אתה מזיין את המוח? מה אתה מסתיר? אתם רוצים להילחם עם משפחת הסולין? אין שום בעיה. אבל אני מהאום. אני לא יגאל הנאצי, אני יגאל השוויצרי. יש לי רק תנאי אחד. נדב פלדמן, אתם לא נוגעים בו. אם אתם מנסים לפגוע בו, אני יורד מהגדר ומצטרף למלחמה נגדכם. מה אתה מזיין את המוח? מה לך ולא? העניין שלי. אבל הוא חתום. הוא חילל את אחותי. נראה לי היא חיללה לא. היא הריצה לא מעט קונצרטים, פתחה את היכל התרבות של רעננה בין הרגליים. היא בהיריון ממנו. סבא. סגרת העסקה עם הבורר? מאחורי הגב שלנו, אתם רוצים מלחמה עם משפחת הסולין? אין שום בעיה. אתם יכולים לחסל את הבורר, אתם יכולים לחסל את אבי הדחול. הוא בבית משוגעים בצפון. אבל בנדב פלדמן אתם לא נוגעים. רוצח, חיה, זה מה שאתה. אני יודעת לך לא לבוא הנה יותר, נכון? תגידי מה יש לך, הייתי רעב, התגעגעתי לבישולים של... זה האוכל שלי. כמעט רצחת את נעמי מולי, באשמתי. אתה חתיכת פסיכופת, ניקולה, זה מה שאתה, אל תבוא הנה. אירנה, זה לא אני, זה יגאל הנאצי, על מה את כועסת? אני נראית לך מפגרת, אה? אתה אמרת לי להתקשר אליה ולקבוע איתה. אני רק רציתי לדבר איתה ולאיים עליה. זה הכל, זה לא אני. הנאצי השתגע. אתה שקרן, ניקולה. שקרן אחד. מה זה? מה זה הצלב הזה שאתה מביא לי הביתה? תניחי את זה עכשיו תכף ומיד, תחזירי את זה למקום ותתני לו נשיקה. זה לא אני אומר לך. זה יגאל הנאצי, הוא התחרפן. הוא רוצה להוריד גם אותי, ובמיוחד את נדב. מה הוא אמר על נדב? אני אומר לך שהנאצי רוצה להוריד אותי, ואת אומרת לי מה הוא אמר על נדב? מה הוא אמר על נדב? הוא אמר שהוא רוצה להתנקש בו היום בלילה. וזה טוב לנו. וגם את, אחות. אם לא היית שוכחת איפה הנאמנות שלך, היית מבינה שזה טוב לנו. נדב, מה, אתה מפחד מזה? נדב שלי ממני? לא, אירנה, המצב קצת בעייתי, אני במצב של מלחמה עכשיו. אתה מתגעגע אליי? יש לך בטן כבר, אה?
כן, מגעיל, אני שמנה. לא, את לא שמנה, את נראית מדהים. אני מתגעגעת. אולי נעלה פה לאיזה חדר, לזכר הימים הטובים. אפשר לעשות גם דברים בהיריון, אתה יודע. אירנה, די. אני מגעילה אותך, אני ידעתי. אתה אוהב כוסיות רזות. את נראית מעולה. אני פשוט במלחמה עם המשפחה שלך עכשיו, זה לא יכול לקרות. טוב, יש לנו ילד בדרך וצריך לדבר על מה עושים. צריך לעשות את הדבר הנורמלי והשפוי, זה מה שצריך לעשות. מה זה אומר? מה זה אומר לעשות הפלה, זה מה שזה אומר. בחודש חמישי? כן. הוא חי. הוא זז. אתה רוצה לרצוח אותו? אתה רוצה לרצוח את הילד שלך? כמה רחוק אתה מוכן ללכת במלחמה הזאת? אירנה, אני לא רציתי לעשות לך ילד. אבל עשית. והוא פה בינינו. בסדר, אבל עדיין אפשר לעשות הפלה. אני באתי להזהיר אותך. הולכים להרוג אותך היום. מי? ניקולה? יגאל הנאצי. אירנה, אל תדברי שטויות. מה? אני יודעת את זה, אני שמעתי את זה ממקור ראשון, זה בטוח. הוא הולך להוריד אותך היום. הוא אמר לך את זה? כן. במפורש? למה, זה מפתיע אותך? לא, זה לא. תודה על המידע. מה זה, יש לך מישהי חדשה? לא, אני לבד, אירנה. בדיוק הטעם שלך. בלונדינית, כוסית. כמוני רק רזה. חתיכת בן זונה. איך דיברת איתי על אהבה ועל גורל ועל זה שאנחנו נהיה ביחד? אירנה, אני אמרתי לך שהגורל שלנו זה לא להיות ביחד. את פשוט לא מסוגלת לשמוע את הלא. תעשי הפלה כבר. בעליך הפסיכופת לא יגדל את הילד שלי. נדב, אני מוכנה לסלוח לך על זה שאתה עזבת אותי. ואני מוכנה לסלוח לך על שאתה בוגד בי עם הבחורה הזאת שם. היא כוסית. ואני מוכנה לסלוח לך שאתה הרגת את אח שלי. אני ממש לא קשור לזה. לא, אני לא מאשימה אותך. זאת מלחמה ואתה גבר, וכמו כל גבר אתה מגן על הטריטוריה שלך, לכוח שלך. אני מעריכה את זה. זה אפילו מחרמן אותי עליך, ועוד יותר בא לי להזדהן איתך. אין, אתה הכי חכם. אבל אני לא אסלח לך על זה שאתה מציע להרוג את הילד שלנו, ואתה תשלם על זה. זה לטובתך ולטובת הילד. לא, אתה תבוא לחיות איתי, ואנחנו נתחתן. אתה יכול להעלים את הבעל המפגר שלי, יש לך אנשים. ואנחנו נהיה ביחד. ואם אתה לא תעשה את זה, אתה תשלם מחיר על הבחירות שלך. למה מה תעשי לי, אירנה? כל יום אתה תראה את הילד שלך גדל עם דובר. וכל פעם שהוא ידפוק במכות, אני אתקשר לך ואני אשים אותך על הקו כדי שאתה תוכל לשמוע. וכשהילד יהיה בן 5, אני אספר לדובר את האמת. ואז נראה מה הוא יעשה לילד ולך. לא תהיה לו בעיה להתעלל בו. זה בן אדם בלי אלוהים. ואז הוא ירצח אותך ואותי, וכל זה יהיה באשמתך. באמת תפסיק עם השטויות שלך כבר. זונה! את הולכת עם גבר תפוס, אה? את לא יודעת שהוא נשוי? את לא יודעת שיש לו מאהבת בהיריון? את זונה, זה מה שעבר איתו. אתה תיזהר. תעופי מפה. יו, אלונה, אני מה זה מצטער. נדב, נגמר לי, די, אני הולכת הביתה. אני מפחדת, בסדר? הלו. מה קורה, נדב? אתה לא מספר לי דברים. אני לא אמור לדעת שהמצב האישי שלי עומד להשתנות? אני עוד לא מוכן להיות סבא. מה אתה רוצה? שניפגש. למה? שנדבר. אי אפשר בטלפון? מה קורה, נדב? תגיד לי, לאן אתה רץ? מה אתה רץ? מה, אתה מסתכל עליי? מה קרה, נדב? כלום. תבוא אליי היום בערב. אני מחכה לך. לא יכול. ביי. מה קרה? הצלף שלך בא לי כאן עם האמא שלו. מה? הם החזירו את הכסף שאתה שילמת בשבילם. היא אמרה לי למסור לך שלא תתקרב לילד שלה או שהיא תלך למשטרה. נדב, זה לא ילך. אי אפשר לפתח נאמנות מפלסטיק.
גיליתי למה לקחו מכולנו טביעת מגפיים. מסתבר שהרוצח שלי לוז לא ירה בו. דרך לו על הפנים עם מגפיים ושבר לו את המפרקת. מה? מאיפה אתה מביא את זה? למה, אתה דרכת לו על הפנים? איך? אני משותק פרפלקטי בשתי הגפיים. אני לא מסוגל להרוג ג'וק בדריכה. מי עשה את זה? אני הורדתי את אילוז! בן זונה אם לא! אני הורדתי אותו! עם כדור בגב ישר לתוך הלב השפרצתי אותו על החשפנית. אני לא אתן לאף אחד לגנוב לי קרדיט על החיסול הזה. את מאמינה לי, נעמי, נכון? בטח, נשמה, בטח. אתה הרוצח שלי, נשמה. אולי החשפנית דרכה עליו, מאמי, כשהיא ברחה. לחשפנית לא היו מגפיים. בקושי היה לחוטיני. אז אתה כן הסתכלת. אתה אמרת לי שלא הסתכלת, חתיכת כלב. היא רצה מולי. רציתי לראות שאין עליה נשק. אפילו לעצור אותי אם לא עצרו. מבינה את הקיפוח של נכים במדינה שלנו? אתה רוצח מישהו ולא סופרים אותך. עושים בדיקת נעליים לחצי עולם תחתון, בודקים לכולם את הרגליים ורק אני נשאר בבית. אני סינדרלה, נעמי, סינדרלה. כן? אז מי אני אמורה להיות אם אתה סינדרלה? בוא, אני אקלח אותך, שלא תגיד שאתה לא נקי. לא צריך. סתם כבר את הפה. מה אתה חושב, ברוך? מי דרך עליו? מעניין. צריך להגביר את האבטחה היום על כל המשפחה. למה? קיבלתי מידע שהנאצי רוצה להוריד אחד מאיתנו היום. ומי קיבלת את המידע הזה, נדב? מישהו מהשטח. מישהו מהשטח? למה זה לא הגיע אליי? למה זה צריך לחפור? תשים אבטחה של 24 שעות. ברוך? כל פעם שאני אומר לו משהו, צריך לבקש אישור ממך, בוזו. הטבע שלו, הוא שלי. כן, אבל איך זה קרה? איך הוא הפך להיות כזה? שואב אותך יותר ממה ששואב את עצמו. אה? הוא רצה למות. חיתנו אותו עם יהודייה מיפו. הוא היה בצבא בלבנון. חזר הביתה חודש אחרי הנישואים ותפסת בבית שלו במיטה מזדהנת עם איזה גוי. בולדוג עמד שם, לקח את הרובה שלו, איים עליה, איים על הגוי. אז הוא הכניס את הרובה לפה וחשב להתאבד. ואז הוא הלך משם בוכה. אני מצאתי אותו ועשיתי לו סדר בחיים. מה אמרת לו? כשהוא חתיכת אפס. שהוא השאיר את הנשק שלו בבית בסיכון ביטחוני עם אשתו והלך. שזה פאק הרבה יותר חמור מזה שהזדהנה עם מישהו אחר. כי זה הפקרת נשק. שזה צלם של צה"ל. אז הלכנו אליו, אספנו את הנשק, ניקיתי את המאה ואת אשתו. מאז הוא איתי. מה אני עושה, ברוך? מה אני עושה? איך אני מצליח להביא את הניר הזה אליי? מה, אתה כל כך נלחם עליו? יש עוד צלפים. אני צריך את הבולדוג שלי. כל הזמן אני מנסה לחשוב מה אתה היית עושה. זאת הטעות שלך. אתה צריך לחשוב כמו שאתה חושב. פשע זאת אומנות, ולכל אחד יש את הסגנון שלו. כמו שאני מכיר אותך, אתה היית שואל שאלות מוזרות. למה אבא שלו בכיסא גלגלים? למה? תאונת דרכים. מי פגע בו? לא יודע. צריך באמת לבדוק מי פגע בו. אני רואה שבכל זאת זה מעניין אותך, אה? לא כל כך, אבל אני אוהב אתגרים. ניר! בוא רגע. מה אתה רוצה? תעזוב אותי. אנחנו יודעים איפה בני מילר. ניר, זאת הזדמנות של פעם בחיים. אבא שלך נדרס. הוא עבר במעבר חצייה ודרסו אותו. הנהג היה שיכור. מה הוא קיבל? 5 שנים. השתחרר אחרי 2. זה מה ששווים בישראל חיים של בן אדם מעל גיל 40. הייתם צריכים לקבל $500,000. זאת הייתה צריכה להיות הפסיקה של הצדק. לא שילם לנו כלום. קיבל פשיטת רגל. המדינה שלנו קיבלה פשיטת רגל. בן אדם שיכור, דורס איש, ולא משלם כלום. סדום ועמורה. אמרו חז"ל, מרכבה פורעת דרך והיו האלמנה והיתום על שולחן הפורע.
האיש שדרס את אבא שלך צריך לשלם את כל החובות שלכם. ככה זה בגמרא. בוא ניר, בוא כנס לאוטו. בוא נלך לעשה ביקור לבני מילר. בני מילר הוא בעלים של בית דפוס. הם אמרו שהוא... אני יודע מה הם אמרו. הם אמרו שאין לו כלום. הוא העביר את הבית דפוס על השם של הבן דוד שלו. הוא בפנים. בחלק האחורי. עובד על הזמנות עבודה. אתה נכנס פנימה, אתה אומר, אתה בני מילר? אתה בני מילר? אתה חייב לשמוע כן. אתה אומר לו, לפני כמה שנים עשית תאונה, דרסת מישהו על מעבר חצייה? הוא חייב להגיד לך כן. מה אתה עושה? נכנס פנימה ושואל, אתה בני מילר? אז שואל אותו אם הוא דרס את אבא שלי. יופי. ואז אתה מסתובב, דופק לו כדור בפלג גוף תחתון. בין חוליה L4 ל-L5. אנחנו כבר נתקשר למד"א. לא להרוג אותו? הוא הרג את אבא שלך? לא. אז למה מגיע לו מוות? אתה רוצה לשחרר אותו כל כך בקלות? תן לו כיסא גלגלים לזבל הזה. בהצלחה. מי אמר לך שיגאל הנאצי רוצה לחסל אותנו היום? הם לא אמרו אותנו. הם אמרו אותי. אירנה אמרה לי את זה. וואלה. אז למה לא אמרת? אני לא רוצה שתקצרו לי לתוך הוורידים. היא בהיריון עם הילד שלי. אתה מאמין לה? תשמע, היא חולת נפש, היא דפוקה, אבל שקרנית היא לא. למה? כי יש לך זה יפה ופטפות עגולות. בחורה הזאת לא הייתי מאמין לה גם בשאלה מה השעה עכשיו. גם כשהיא חושבת שהיא אומרת אמת, זה שקר שהיא המציאה לעצמה. אני בכלל לא בטוח שהילד בבטן שלה הוא שלך. בסדר, ברוך. אני לא רוצה שתתערב. כבר טיפלתי בזה. הבעל שלה חושב שזה הילד שלו. הוא לא יהיה ממזר והכל בסדר. ברוך, אני לא כמוך. לא יכול בכלל לדמיין שהילד שלי יגדל עם אבא אחר. זה ילד שלי, זה דם שלי. איך אתה בכלל יכולת להמשיך לחיות ככה, כאילו כלום, אני לא מבין. זה עניין של נסיבות. אתה רוצה משהו אחר? תודיע לה ותתחתן איתה. תגיד לי, מה, אתה דפוק? אתה יודע איזה חולת נפש זאת? זאת בחורה שכל שנייה או שהיא מוצצת אותך או שהיא זורקת לך צלחת בבית. אוי ואבוי, זה איום ונורא. באמת? יחס. תברח. ברוך היא פסיכית. מי תהיה איתך אם היא לא פסיכית? עכשיו שאתה חי את החיים שבחרת. אורנה הייתה נורמלית. ואיפה היא? לפעמים אני מרגיש שאתה לא אוהב להחליט. שאתה אוהב לשבת על הגדר. מה שלא תחליט, תלך על זה וזהו. בוצע. ירייה נקייה בגב. תקשר מהר למד"א. יש להם 10 דקות עד שהוא מדמם למוות. סריס קרלוס. נטלי קומי. נטלי קומי. לא, אבי, הם נתנו לה כמות גדולה של חומר הרדמה, היא לא תתעורר עד מחר בצהריים. קרלוס, המשטרה התערבה פה. וילר היה פה. אני חייב לברוח מפה. יש לך תוכנית? כן, יש לי. נדב השאיר לי חלון פתוח מאחור. שמור על עצמך.
como si fuera esta noche la última vez. Natalie, bésame mucho. אבי, מה אתה עושה כאן? לא יכולתי להשאיר אותה מאחור. יכולתי לברוח בלעדיה. קרלוס, תקשור אותי, אני אמרח איתה מחר בבוקר. אבל תשכב. תשכב מהר, יש יבוא מישהו. אל תסגור את היד קרה. הלכת הביתה? רציתי להשיג אותך בטלפון. כן, קיביתי אותו. למה? הייתי עם ברוך, לא רציתי לקבל שיחות לא רצויות. אין, אני אומר לך, ברוך הזה כל כך אוהב אותו, כל כך מפחד שאולי הוא בכלל סתם זר. אבל לא, אל תעזבי אותי עכשיו, טוב? מישהו מחכה לך למעלה. מי? נראה לי זה הנאצי הזה שהיא דיברה עליו. גדול מפחיד כזה, מדבר ברייש, כאילו עכשיו בא עם מרוקו. נדב, אני לא יודעת למה אני פה ומה אני עושה כאן, אבל משהו בי לא רוצה לראות את תמונה שלך בטלוויזיה שאומרים שיראו בך. שיט. אתה רוצה שאני אתקשר למשטרה? לא, אנחנו לא יכולים להתקשר למשטרה. אז מה, אתה עולה אליו? נראה לך מה, אני מפגר? בוא נברח, בואי. אני חונה למטה, בואי, דרך המעלית. בוא. לא לזוז, כנסו פנימה. לא לצרוח. לנשום עמוק. כנסי פנימה. קח אותה. עניין משפחתי. אתה בורח ממני? למה אתה אומר את זה? אני מחכה לך בחדר, מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? באת להרוג אותי. אתה לא מפסיק לפגוע לי ברגשות, אתה יודע? למה שאני ארצה להוריד את הילד היחידי שיש לי? נכון שאתה חוצפן לפעמים, ומה שאני צריך לעשות זה להוציא את הזין ולהביא לך כף על העין, כמו אבא טוב. אבל זו פעם האחרונה שאני שומע ממישהו אחר שאני עומד להיות סבא. ופעם האחרונה שאתה מנתק אותי. ופעם האחרונה שאתה לוחש להיות בשקט ליד החרא הקטן הזה שמנסה לגנוב אותך ממני. בסדר. מצטער. חשבתי שאתה רוצה להרוג אותי. הייתה לי סיבה. מי אמר לך שאני רוצה להוריד אותך? ניקולה? איזה ניקולה? אני לא חבר של ניקולה. אבל את מתקתקת אחותו. ירנה, היא סיפרה לך? אז אתה מעדיף את הזונה הזאת על פניי? אני מצטער, באמת. נדב, אתה חייב לפסור את הבעיה הזאת עם ירנה. אתה חייב להוריד אותה. אני לא יכול להוריד אותה כי אהבתי אותה. זה לא רלוונטי. ברגע שיהיה לה ילד ממך, ניקולה יסחט אותך. הוא יסחט אותך, אתה תהיה חלש, אתה לא מבין? בסדר, הוא ילך אליי. מה ילך אליך? המדינה לא נותנת כל כך מהר לקחת ילד מהאימא שלו. חוץ מזה, איך זה יראה שיהיה לי נכד רוסי? מה אנשים יגידו? אתה יכול להפסיק כבר? זה ילד עם אישה אחרת. מישהי טובה, שפויה, נאמנה, תימניה, שתשב בבית ותגדל לך את הילד. ולא כמו הפורפרה הזאת שכל 5 דקות מישהו אחר מתקתק אותה. מה אתה רוצה, שכל אינסטלטור שיעלה אליך הביתה יפתח לך גם את הסתימה וגם את אשתך? מה, אתה סתום? תן לי, אני ארעיל אותה. אני ארעיל אותה ואת הילד האוקראיני שלה. תבין, אני עדיין לא יכול להיות סבא עכשיו. תן לי להקל את זה שאני אבא. אין לך מוסר, אתה, אה? מה מוסר? הזונה הזאת גנבה לך זרע. היא גנבה לך זרע. יגאל, אני לא הולך לרצוח אותה. זה סתום והמורה. מה, התחלת לדבר כמו ברוך? מה, הוא לא גנב לי את אמא שלך? הוא לא רצח אנשים? הוא סתם אוהב לשכנע את כולם שהוא צדיק. אבל כולנו אותו דבר. לדעת, אם אתה מפחד להיות במגרש הזה, צא ממנו. תברח. אבל אם אתה נשאר, תשמע ממני. תשמע מה אבא שלך אומר לך. מה ששנוא עליך, תעשה לחבריך. כי אין לנו חברים בעולם התחתון הזה. נדב.
באתי להגיד לך שמה שאתה צריך ממני, אני כאן בשבילך. זה הפוך, ניר. אני המשפחה שלך. אתה כמו הבן שלי. מה שאתה צריך, גבר. מה שאתה צריך. אני אולי צריך שתעשה בשבילי משהו. צריך שתעשור בשבילי מישהי. מי? אחת. קוראים לה אירנה קובלובה. אוקיי? מזל טוב. מה, על מה? על ההיריון. מה בהיריון? מי בהיריון? את מנסה להסתלבט עליי, קוקי. אני נוצרי, וישו נותן לי כוח, ובעזרת הצלב הזה, אני הולך לתת לכל המשפחה של אבי לבכות, שמעת? כמו שאני בכיתי בהלוויה של פאבל. אני איתך, אמן. לפני דקה אמרת שאת אוהבת אותו. הם שלחו אותו לבית משוגעים, הוא חולה אהבה. זאת בדיוק התוכנית שלי. חולה אהבה. לירון, צריך לצאת הביתה עכשיו. אתה מאוד מתקדם בטיפול שלך, אבי. לא, אני צריך לצאת עכשיו. יש לי בעיות קשות מאוד בבית ואני לא יכול להתעלם מזה. זה בשביל אהבה, היא בהיריון. איזה כיף לשמוע אותך מדברת עברית, נטלי. נדב, אני אוסר עליך להרוג את אירנה. זה פסק דין שלי וזה סגור וחלוט. אנחנו לא הורגים נשים וילדים, בטח לא נשים בהיריון. נדב, אתה חייב להוריד אותה. יגאל, כל בן אדם צריך שיהיו לו גבולות. אחרת אנחנו חיות. אני עדיין מרגיש כלפיה משהו. בדיוק בגלל זה אתה צריך לפעול. תאסף אותה ב5. קח את הוולבו, תהיה זהיר. אז אתה רוצה שאני אעשה לה סיכול ממוקד? עמליה מתה, אבל יצא ממנה הדבר הכי טוב שיש לי בחיים, וזה אתה. שלום, ברוך נמצא? אני אתן לך את הטלפון במסעדת מג'די, את מתקשרת לשם, משאירה הודעה לבולדוג עם הנושא של הפנייה שלך. תמסרי בבקשה לברוך שעמליה חיפשה אותו. בסדר? אתה רוצה שאני אתן את הילד שלי לאימוץ? אם זאת אפשרות הגיונית, את הראשונה שרואה אותה. אל תתנסה מעליי.